בתי ספר, גם דיברתי עם אחת האורחות שהגיעה, ויש בתי ספר שיש אולמות מפוארים והצגה של שעתיים, אז אני שמח שפה אנחנו באווירה משוחררת ופשוטה כזאת, אבל אני בכל זאת כתבתי ואני אנסה להיות גם פורמלי. ערב טוב לכולם. מזמן לא שמעתי את זה. נפתח בתודה. ראשית, תודה לכל הצוות שחינך, לימד וליווה את התלמידים. תודה למורות ולמורים, לבנות השירות, לחיילות ולשינשיניות. תודה לסייעים ולמדריכים. תודה לצוות שסיים איתכם י"ב, ותודה לכל אנשי הצוות שליוו אתכם בשנים עברו ברעות. זהו צוות המונע מתחושת שליחות אמיתית, שעושה הכל כדי לא לוותר על כל תלמיד ותלמידה. הוא משתדל להביא את התלמידים להצלחה מתוך קרבה ויחס אישי חם. אני מודה גם לכל צוות המנהלה בראשותה של רחלי, למרות שאמרתי את זה כבר ביום ראשון, אני אומר את זה שוב, ביום חמישי, אני לא יודע איזה יום היום, אבל אני אומר את זה שוב היום, כי מבחינתי אפשר להגיד להם תודה כל יום. ומגיע להם למחיאות כפיים, לכל אנשי הצוות בבית ספר רעות. אני מודה לכולם על מאור פנים תמידית ומסירות גדולה. תודה על כך שכולם כולם דמויות חינוכיות ומשמעותיות לכל דבר. תודה לאילנית וליניב שליוו את השכבה מקרוב לפני הקלעים ובעיקר מאחורי הקלעים. וגם הם עשו לילות וימים כדי לעזור ולתמוך בצוות ובתלמידים. גם להם מגיעות מחיאות כפיים. ממש. ותודה גדולה לשתי בנות יקרות, ליעל ולרוני. אין ספק שמדובר בשתי מחנכות שהביאו את כל כולן בגופם ובנפשם לתלמידים. מחנכות שצחקו איתכם ובכו, שהשפיעו עליכם ושהושפעו מכם, שלימדו וחינכו אתכם ברגישות מאוד מאוד גדולה, וידעו להביא אתכם לקו הסיום בצורה הטובה ביותר, ואין לי ספק שהקשר הזה יימשך. תודה לכם ההורים, האחים, בני המשפחה, תודה על האמון, הפרגון, על ההערות שהערתם שנבוא מתוך רצון כנה ואמיתי לשפר ולהשתפר, ובעיקר תודה על הזרעים שזרעתם, שהם זרעים כל כך יפים ושגם פרחו כל כך יפה וטוב, כי הרי הכל התחיל בבית. ואחרונים ומאוד מאוד חביבים, תלמידינו היקרים מאוד. אתם מחזור מיוחד, קבוצה של אנשים חכמים ודעתנים המונעים מתוך רצון לעשות טוב, תוך התעקשות לקבל את מבוקשכם. אני בטוח כי שילוב זה יביא אתכם למקומות טובים וגבוהים בחברה שלנו. עברנו יחד תקופה נפלאה רצופה בהצלחות, בשיחות חשובות, לעתים בבכי, עם הרבה צחוק וחיבוק. להמשך הדרך בצבא, במכינה ובשירות הלאומי, קחו איתכם את המטען המשמעותי שקיבלתם כאן ברעות. אני בטוח שכל אחד ואחת מכם יצליח בדרכו המיוחדת, ובנוסף החברה הישראלית כולה תהנה מהפירות הטובים הללו. אנו זקוקים לכם, החברה שלנו זקוקה לאנשים ערכיים ומוכשרים שכמותכם. ותדעו שהדבר שחשוב לנו יותר מכל, יותר מציונים, יותר מתעודת בגרות, הדבר החשוב לנו מכל זה שתאמינו בעצמכם, אתם בהחלט ראויים לכך. לסיום, בוגרי רעות, זכרו כי בית הספר תמיד פתוח בפניכם. נשמח מאוד התלמידים וגם הצוות לראות אתכם כאן ברעות, מגיעים עם סיפור מעניין, מגיעים עם המכינה או היחידה בצבא לבקר, לישון בבית הספר אולי, וממשיכים את הקשר הטוב והחשוב הזה. אני מודה לכם על תקופה נפלאה. תודה רבה.